ויאמר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית. והיה לכם לציצית, וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות השם, ועשיתם אותם. מצוות ציצית, אחת המצוות המרכזיות והשמורות ביותר במסורת היהודית. באנו למפעל משכן התכלת על מנת לראות את תהליכי הייצור של הטלית והציצית לאור ההלכה. שלום לכם, שמי ישראל גליס. אני מזמין אתכם לבוא איתי למפעל לציציות, מפעל לטליתות. בואו תראו איך עושים את הדבר היפה הזה והיקר. ויעשה טלית של צמר, כדי שיתחייב בציצית מן התורה לכולי אלמה, ונכון שיעשה בין הטלית גדול ובין הטלית קטן של צמר. אתה יודע מה הציצית שלך עשויה? לא יודע, אני לא עובד בזה. צמר זה דאורייתא. לא יודע. יש ציציות צמר, יש ציציות לא צמר. כן, מכותנה. הציצית מצמר. ציצית שלי מצמר. הכל מצמר. הכל צמר. מצמר? לא משנה לי. צמר רחלים שיהיה מדאורייתא. הציצית? מה זה? גידול כבשים עבור גז של צמר לא נעשה בארץ בכמויות מסחריות, ועל כן מגיע חומר הגלם מחוץ לארץ. במשכן התכלת מקבלים את המזיר או הפורגן בשמו המקצועי, עוד לפני שעבר תביעה כלל וכלל. דבר ראשון, בודקים אם הצמר הוא טהור, וללא חשש שעטנז, כמו שמספר לנו הרב אברהם אליעזר ווזנר, בנו של הגאון הרב שמואל הלוי ווזנר שליטה. הצמר הוא צריך להיות אורגינלי. כבר זה היה במעבדת שעטנז בבני ברק, והאישור היה שזה הכל תקין. על ידי בדיקת אש אפשר לבחון את זה, וגם זה תלוי בריח. הריח של הצמר הוא אחרת, אם זה היה סינתטי או לא היה הצמר. איך עושים את הבד הזה? איך זה נוצר? זה מגיע. חוט צמר רחלים טהור שמגיע למפעל, ומפה מתחיל התהליך. מארגזים, החוטים עברו להנה, לגטר, ומהגטר זה עובר למכונת ההשתיה. על מנת להרוג בד, יש להכין את החוטים בצורת שתי וערב. במכונת ההשתיה, אנחנו מרכזים על גבי תוף אחד אלפי חוטים המרכיבים את השתי. את חוטי השתי מעבירים אל גליל מיוחד הנקרא מנור, אשר מתחבר אל מכונת ההריגה, וכאן מתחיל תהליך מורכב ומעניין. זה המנור שאותו הבאנו להנה. המנור הזה מוביל את החוטים של השתי אל קדמת המכונה. החוטים האלו מגיעים לבתי הנירים, והנירים האלו עולים ויורדים. יש את ההורג שהולך הלוך וחזור, וככה החוטים הופכים להיות לשתי וערב. וככה נוצר הבד הזה, הבד של הטלית. צבעו של הצמר הגולמי אינו לבן לגמרי, אלא חומצי הבהב. צריך להלבין אותו, שיהיה טלית זהה לי וענווהו. הלבנה, רחיצה, ייבוש, גיוס, וככה טלית הופך להיות לטלית מהודרת. הגענו למקום שתופרים, ופה תופרים את הטליתות. יש נקב אחד ויש שני נקבים. יש נקב שנעשה בצורה אלכסונית כמנהג בעל התניא. העיקר להקפיד שפינת הכנף תהיה ב-90 מעלות, ושיעור מרחק הנקב מן הקצה יהיה בין 4 ל-6 סנטימטרים. על מנת להסיר ספק, נהגו לעשותו 4.5 סנטימטרים. המעניין שפה תפירת הנקבים היא מיוחדת, כדי שלא יתפרם אף פעם. וגם הפינות תפורות בצורה חזקה, כדי שלא יתפרם. בטלית קטן חשוב להקפיד כי הגודל הבסיסי יהיה 1 על 1.5, ושיעור הפתח הוא שרוחב הכתפיים יהיה גדול מרוחב הפתח על פי הכלל, שיהיה עומד מרובה על הפרוץ. גם לנוהגים בפתח ישר וגם לנוהגים בפתח עגול. ובכן, בואו נסכם את מה שלמדנו עד כה. הצמר הגולמי עובר השתיה,
אריגה, הלבנה ותפירה. ועכשיו, לאחר שהבנו כיצד עושים את בד הטלית, נלמד איך עושים את פתילות הציצית. אתם יכולים לתאר לעצמכם שמזה עושים ציצית? כן, מזה עושים ציצית. כדי להכין את פתילות הציצית, טובים את הצמר מהשלב הכמעט בסיסי כשהוא בצורת לשונות. את לשונות הצמר מכניסים מצידה האחד של המכונה, ומן הצד השני מקבלים את המזיר, הפורגן. הפורגן עובר תביעה במכונת תביעה, עד אשר יש לנו סליל של חוט טבוי בודד. לשם מצוות ציצית. לשם מצוות ציצית. כמו שנדרש בהלכה, המכונות הללו מופעלות על ידי כוח גברא, כלומר כוח אנושי. נוסף על כך, כל תהליך התביעה צריך להיעשות לשם מצוות ציצית. במשכן התכלת מתעקשים להעסיק אך ורק עובדים יראי שמיים, על מנת להבטיח את כשרות הפתילות. עתה נעבור לשלב שזירת החוטים אלו באלו. אם נתבונן יותר מקרוב על חוטי הציצית המרכיבים את הטלית שלנו, נבחין כי כל פתיל מורכב בעצם מ8 חוטים. אלו החוטים אשר ראינו קודם יוצאים ממכונת התביעה. תפקידו של השוזר הוא ליצור מתוך 8 החוטים האלו פתיל אחד בלבד, אותו יטילו על כנף הטלית. השוזר מוטע חוטים בודדים לכל אורכם, קושר ביניהם בקצה, ועל ידי סיבוב הגלגל בעצם מלפף את האחד על השני. זו תביעה של חוט אחד, ואלו 4 חוטים. זה כבר שזירה של 8 חוטים. גם השזירה וגם הקשירה, לדעת רוב הפוסקים, צריכה להיעשות לשם מצווה, ועל כך מקפידים במשכן התכלת. אתה יודע אם עשו את זה עבודת יד, לא עבודת יד? עבודת יד. את הציצית שלי? לא יודע. הציצית שלי, עשיתי אני בעצמי את הפתילות. ידי, בטח. אלא מה? צריך שיהיה לשמה. אבא שלי שיהיה בריא. לא לדבר בשעת עשיית הציצית. את החוטים, אני קשרתי לבד, זה מצווה לקשר לבד, מצווה בידיים. במשכן התכלת יש שם הכשרים. זה הכשר שהוא לוקח את כל ההכשרים, גם של הספרדים, גם של האשכנזים. אני מבקר כאן מזמן לזמן. מתי שבאתי מצאתי אלה העוסקים בתביעה בשזירה, שהם מכוונים, ומצאתי שהם אברכים יראי השם. לא רק שהם עובדים כאן במפעל, גם חלק יום הם לומדים תורה. זה מאוד מאוד נחוץ לנו. מה שאתה אומר, הוא ממש לא... פה במפעל משכן התכלת תמצאו את הכל. יש פה אחדות. כל הסוגים, כל המינים, כל ההכשרים וכל הכשרויות. זה למשל אשכנזי, רגיל. זה הספרדי. וזה מנהג חב"ד, בעל התניא. מפעל משכן התכלת העמיד מרכז מבקרים לרשות הציבור הרחב. במרכז יכול כל אחד להתרשם מקרוב אחר כל תהליכי הייצור של הטלית והציצית באופן אישי. בעיה המוכרת לציבור המקפיד ללכת באופן קבוע עם 4 כנפות היא הקשר הסופי שיש צורך לחזקו לפחות בכל בוקר. במשכן התכלת תרמו את הטכנולוגיה לשירות ההלכה, ובעזרת פטנט מיוחד גורמים לכך שהקשר לא ייפתח. אם יש פתיליות שלא נפרמות, בטח שעדיף לקנות אותן. שוב, בשביל שיהיה ההידור של הציצית. הייתי יודע שיש פתיליות שלא נפרמות, הייתי קונה אותן. ונהגו לעשות בסוף כל חוט קשר כדי שיעמוד בשזירתו. כאן, במשכן התכלת, דאגו לעניין הזה. והכל קשור והכל מסודר עם פטנט מיוחד, כדי שזה לא ייפרם. מצמר. זה חם. אם הייתי יודע שיש ציצית שהיא דקה מצמר, הייתי רוצה לראות אותה. גם נוחה וגם דקה ללכת בקיץ, אני הולך עם זה. חם בארץ. איך אפשר ללכת עם טלית של צמר? גם על זה חשוב פה במשכן התכלת. טלית קטן, קליט. צמר, קל, נוח ונעים, גם בחום של הארץ. פטנט נוסף, ייחודי למשכן התכלת. זה לא נקרא. הבנו שאחת הבעיות של משתמש במהלך הזמן שהצווארון שלו נקרע. אשר על כן אנחנו פיתחנו פטנט מיוחד. על ידי חיזוק הצווארון ההלכה נשמרת, הפתח הוא כשיעור וכנדרש. פלאים, לא יאומן. כל מוצר שיוצא מהמפעל נבדק בדיקה חוזרת על ידי צוות בקרת האיכות, על מנת שמי שקונה יוכל לקבל את המוצר הכשר ביותר והאיכותי ביותר. יצאנו למסע בעקבות הטלית וראינו כיצד מסורת וקדמה, הלכה וטכנולוגיה משתפים פעולה למען מטרה אחת,
הכל למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים לאלוקיכם.